شركة. لخيي عمزي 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 شي ما توف شو كزي شو كزي. ايه جيبي جيبي ما توسي انت مهيرت كل الشخونة. לפעמים צריך להעיר את כל השכונה, קשקשת. אבל אם אנחנו עם ילדי הדרום היום, אנחנו צריכים להיות רגישים. הופ, אתה יודע מה? אז בוא נגיד לך, מה זה להיות רגישים? רגישים. להיות רגישים זה לשיר. לחיי עמה זה, עמה זה, עמה זה, לכמה טוב שהוא כזה, שהוא כזה. בסדר, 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 הבנתי, הבנתי. אתה רוצה להראות לילדי הדרום שכולנו עם אחד, נכון? כן, כן. לחיי עמה זה, עמה זה, עמה זה, שעמה טוב שהוא כזה, שהוא כזה.